היום אני רוצה לשתף אתכם במחשבות על נשים, מגילת אסתר ואקטיביזם. בשבוע הקרוב נחגוג את פורים. אם נבחן את מצוות החג, נגלה שאין באמת הרבה מצוות שמחייבות אותנו בחג הזה. בניגוד לחגים אחרים, שיש בהם פירוט של מעשים פולחניים או תפילות ארוכות, בפורים אנו מוצאים סך הכל 4 מצוות. מצוות משתה וארוחת חג, מצוות משלוח מנות, מצוות מתנות לאביונים וקריאת מגילה. אין הרבה טקסטים ביהדות המוקדשים לנשים. אני מניח שבעולם העתיק והפטריארכלי לא היה הרבה מקום להעצמת הדמות הנשית בהקשר הדתי. עדות לכך היא כי בתהליך הקנוניזציה של התנ"ך רק 2 ספרים עם דמות נשית ספציפית נמצאו שהם קיימים. מגילת רות ומגילת אסתר. אז מה הקשר בין רות לאסתר? מדוע שני האנשים האלה זכו להיות במרכז של החגים ולקבל הכרה? האם יש בכלל קשר בין פורים לשבועות? במסכת שבת, בדף פ"ח עמוד א', אנו מוצאים את הקטע הבא. והתייצבו בתחתית ההר, אמר רב אדמי בר חמא בר חסא, מלמד שכפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה, מותר, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. אמר רב אחא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא. אמר רבא, אף על פי כן הדור קיבלוה בימי אחשוורוש, דכתיב קיימו וקיבלו היהודים, קיימו מה שקיבלו כבר. במילים שלנו, יש בתלמוד דיון שעוסק במעמד מתן תורה. רב אקדימי מלמד שלא באמת הייתה אפשרות בחירה לבני ישראל. לא היה פה משאל עם או איזשהו דיון האם אנחנו רוצים או לא רוצים לקבל את התורה. די חייבו אותנו. אם זה נכון, אומר רב אחא, אולי יש לנו פה אפשרות להגיד שהתורה לא חלה עלינו. שלמעשה אנחנו לא מחויבים לדינים מתוכה, כי לא בחרנו אותה והיא נכפתה עלינו. לטענה זו משיב רבא, כי אמנם במעמד הר סיני לא הייתה בחירה, אולם בימי אחשוורוש קיבלו עליהם ישראל את התורה מרצון. את כל זה הוא לומד מהפסוק במגילת אסתר, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם. נראה שאם נחזור לאחת השאלות המקוריות ששאלנו, נמצא כי כבר בתקופת התלמוד יש קשר בין שבועות, חגה של רות, לבין פורים, חגה של אסתר. הקשר מתבטא על פי מסכת שבת בכך שבפורים נולד הרצון לקיים חיים יהודים. אולי הדבר דומה קצת לחינוך ילדים. בעוד הילדים קטנים, אם אנו רוצים שמשימה מסוימת תתבצע, אנו ההורים נותנים להם הוראות מכוח סמכותנו. ובשלב מסוים, כשהם מתחילים לבטא יותר את העצמאות שלהם, יש צורך בביטוי של הרצון שלהם, או במוטיבציה הפנימית שלהם להגשים. מהבחינה הזאת נראה כי פורים הינו השלב בהתבגרות העם. אסתר המלכה ורות המואביה חולקות הרבה מן המשותף. אמנם הם במצב סוציו-אקונומי הפוך. אסתר חיה חיי מותרות, לעומת רות אלמנה מלקטת שעורים, אבל לטעמי הדמיון גובר על השוני. נראה כי אסתר ורות לא בחרו בחיים שלהם. רות מגיעה למעמדה בצורה די טרגית של אובדן בן הזוג במשבר כלכלי, ואילו אסתר מגיעה למעמדה כתוצאה מגחמה של שליט אימפריה. למעשה נראה כי החיים או התוכנית האלוהית הביאו אותם למקום שהם הגיעו. נקודה נוספת היא נקודת הזרות. אסתר זרה בתוך הארמון. כל כך שונה וזרה שהיא נאלצת להסתיר את עמה ומולדתה ואפילו לא יכולה להשתמש בשם של ההדסה. רות היא זרה לעם היהודי, מתגיירת, חסרת מעגלי תמיכה משפחתיים, ובדומה לאסתר חיה במרחב שהוא לא לגמרי שלה. אבל הנקודה המשמעותית בעיניי היא שמאפיינת את שני האנשים הללו, באה לידי ביטוי באקטיביות שלהם. בסיפורה של רות אנו רואים כי היא יוזמת הליכה אל הגורן ופנייה לבועז. לאחר המפגש שלהם היא דורשת ממנו שיקח אחריות עליה. במגילת אסתר אנו פוגשים דמות שדורשת מעמה לצום ומסכנת את עצמה בדרישות אל מול מנהיג העולם העתיק, ובמילים אחרות לוקחת על עצמה אחריות גדולה מאוד. יוזמות אלו באות בניגוד גמור לפסיביות הגברים בסיפור. למרות המציאות הפטריארכלית, הדמויות שמשנות בפועל את המציאות הינם נשים. עוצמות נשיות אלו מלמדות אותנו רבות על נחישות ואמונה בשינוי. אבל היות ופורים לפנינו, אני רוצה להתמקד בנושא שלדעתי קצת פחות מדובר במגילת אסתר. בסוף מגילת אסתר, גזירת המן מתבטלת ואסתר נשארת לחיות עם אחשוורוש בארמון, וליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר, ואני מעלה שאלה, האומנם? האם הבן או הבת של אסתר יהיו קשורים כמו אימם לעם היהודי? האם יראו את עצמם כבני התרבות הפרסית? האם אסתר בעודה נמצאת בארמון אחשוורוש מתגעגעת לבית
לבית של דודה מרדכי, אין לי דרך לענות על השאלות הללו. אבל סוגיית המחיר של שליחות ציבורית היא סוגיה כבדת משקל, ולדעתי אסתר משלמת ברמה האישית מחיר מאוד מאוד כבד. כשאני חושב על אסתר והמחיר שהיא משלמת, אין לי דרך להימנע מלחשוב על אישה אקטיבית ששילמה מחיר אישי כבד על המשימה שהיא לקחה על עצמה. קול קרא והלכתי. הלכתי כי קרא הכל. במקרה של חנה סנש, הכל היה שואת יהודי הונגריה, והמחיר שהיא שילמה היה בחייה. בכל דור ודור נשים וגברים ניצבים בצמתים שבהם הם נדרשים לענות אם יקשיבו לקול שקרא להם לעשות. הלוואי וכולנו נלמד מרות, אסתר וחנה סנש, נשים חזקות שידעו להקשיב לקול ובכך העמידו מורשת של עשייה נשית עוצמתית. פורים שמח.